במהלך המלחמה בעזה, אלון הינדי נפצע אנוש מפיצוץ מטען במהלך התמרון. הוא מצא את עצמו מתמודד עם אין ספור של ניתוחים, טיפולים והליך שיקום שנמשך עד היום. בין היתר, בכל מה שקשור לטיפול בצלקות מרובות שהגוף שלו מתמודד עימן. איך נעשה הטיפול? איתנו הבוקר אלון הינדי, ולצידו דוקטור אלון שניידר, רופא לרפואה אסתטית ורגנרטיבית, סלע מדיקל. שלום לשניכם. שלום, בוקר טוב. עוד מעט, דרך אגב, נגיד גם שמדובר ברפואה שיכולה לעזור לנו ברמה האסתטית. נכון. אבל נתחיל עם הסיפור המאוד מורכב שלך, אלון הינדי. בעצם אתה נפצעת בעזה לפני 2 וחודש, אירוע מאוד קשה שגם נהרגו בו חיילים. נכון, לפני 2 וחודש, בכניסה הראשונה לח'אן יונס, נכנסנו כמילואימניקים, ביחד עם חטיבה 55, ולצערנו, היה לנו כמה אירועים עוד לפני האירוע שלי, ובאירוע שלי גם נפצעתי אנוש, הפינוי היה מדהים, אני יכול להגיד על הרפואה במלחמה הזו הייתה יותר מ10 מ10, והיום עדיין בשיקום. אתה טיפוס שמח ואופטימי וחייכן, אבל דוקטור שניידר, כשהוא מגיע אליך בעצם, אחרי אותם אין ספור ניתוחים, אתה מקבל אדם עם המון צלקות על הגוף. נכון. אתה יודע מה, אני יכול לבקש ממך רגע להפשיל רגע את השרוול, רק שנבין חתיכה קטנה ממה שבעצם עובר עליך, ואותן צלקות שהגוף מנסה להתגבר עליהן, בעצם הוא יוצר רקמה צלקתית, שהיא פגם אסתטי בעיני חלק מהאנשים שחווים אותם. ותפקודים. אז למעשה, אלון, יש לו מספר צלקות מסוגים שונים. עכשיו, צלקת בסוף מספרת סיפור מסוים. אז נכון, אלון ניצל, תודה לאל, עבר את השיקום, או עדיין עובר את השיקום שלו, יוצא מבית החולים, ועכשיו נשאר לו המרק הזה, הצלקת הזו, שהיא נשארת אותו לכל החיים, שגם מגבילה אותו בתנועה, וגם כמובן יש לה אפקט אסתטי. ואנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עוזרים גם ברמה האסתטית, שבסוף זה עוזר לאותו לוחם, להתגבר על אותם קשיים פסיכולוגיים של הפציעה, וכמובן לעזור לו באיכות החיים שלו, להזיז את הגפה בטווח תנועה המרבית ועוד. עכשיו תראה, רפואה אסתטית, יש לה שם של כאילו היא רק עוסקת בשיפוץ הפנים שלנו, אבל בעצם היא מטפלת, בראש ובראשונה היא נולדה כדי להתמודד עם פציעות מהסוג הזה. נכון. ואתה מביא לנו, לפחות בעיניי, טכנולוגיה שלא שמעתי עליה אף פעם, היא נקראת ננו שומן. נכון. למה הכוונה? צריכים לזכור שמבחינה אבולוציונית, רקמת השומן היא רקמה שאמורה להגן עלינו ברגעים מאוד מאוד קשים, כמו של רעב, כמו של קור מאוד מאוד קיצוני. עכשיו, אנחנו חיים היום בעולם המתועש, זה פחות פוגש אותנו, אבל רקמת השומן מכילה 70% תאי גזע, תאים שיודעים להתמיין, ו-30% תאי שומן. אז מה שאנחנו עושים בעזרת הערכה, באמת החדשנית והגאונית שמביאה אלינו חברת סלע מדיקל, שנקראת ספיליין, אנחנו יכולים לא בחדר ניתוח, אלא במרפאה אסתטית, לשאוב כמות יחסית קטנה של שומן, בצורה של ננו שומן, מין קלאסטרים קטנים של שומן, ובצורה מכנית פשוטה מאוד ומהירה, להפיק תאי גזע, רקס תאי גזע מאוד מרוכז, שאנחנו מזריקים לאזור הפציעה לאחר מכן. השאיבה נעשית מאזור הירך? בדרך כלל מאזור הירך. סיפול של משהו כמו 10 דקות? השאיבה עצמה היא נורא קצרה. כן. אחר כך הפקת החומר לוקחת לנו עוד איזה טיפול של שעה פחות או יותר. אוקיי, אז הפקת החומר זה אומר שמעבירים אותו כל מיני סינטוזים ואימולסיות וכן הלאה? נכון. ובסופו של דבר, את הננו שומן מזריקים לצלקת? אז הטיפול בצלקות הוא הרבה יותר מורכב מזה, כי אנחנו צריכים באמת להבין את מרקם הצלקת, את סוג הצלקת, איזה שכבה שבעור היא פוגשת, כמובן עוד מאפיינים נוספים. מה שעשינו אצל אלון, בגלל שהצלקת כבר קיימת, רצינו קודם כל לפרק אותה. אז השתמשנו במכשיר לייזר מתקדם, גרמנו לצלקת טיפה להתרכך, ואז הזרקנו גם את הננו שומן עצמו וגם את הרקז עצמו של תאי גזע. עכשיו, עם הזמן, תאי גזע האלה יודעים להתחלק ולהתמיין, ליצור קולגן, אותו חלבון תומך, שהוא יותר בריא ולא צלקתי, וכמובן להפריש הרבה מאוד אקסוזומים, חלקיקים קטנים שמכילים הרבה מאוד מסרים תאיים, שגורמים לרקמה להתחדש ולשפר את המרקם, את הצבע, את התחושה. כן. אלון, אני רוצה לשאול אותך, את אלון הינדי, אני רוצה לשאול אותך, איזה שינוי חשת בצלקת שלך אחרי הטיפול הזה בננו שומן? אז אני חייב להגיד, זה טיפול הכי לא כואב שעשו לי, גם שעה, זה כמו אימון כושר, זה אותו דבר. זה כמו שעת פיזיו, רק טיפול. לי יש מגבלה בטווח של התנועה, כי זה ממש כל השטל החדש הזה, הוא מגיע עד לבית צ'כי, אז אין לי הרבה טווח, גם הכף יד לא יכולה לזוז, ועשו לי 20 ניתוחים, שזה היה גם לשפר כאב, אבל גם לשפר טווח. ניתוח לא תמיד מצליח, ואז שהגעתי לדוקטור אלון בעצם, והוא הסביר לי את כל הפרוצדורה, שבכללי הייתה נורא קלה, אני הרגשתי אחרי חודש כבר, שאני כבר חודש וחצי אחרי התהליך, כבר טווח יותר טוב, וזה ברמה שחברים שלי מהבית אומרים לי, בונה, אני כבר לא שם לב לכל הצלקות.
וזה... כן, ואתה בחור שאוהב ללכת עם קצר גם בחורף. כן, אני אומר כן. לעצמי איך לא קר לו, אבל אתה אוהב. אז עכשיו אתה הרבה יותר בנוח מרגיש כאשר אתה הולך נכון. עם אותו טיפול שמרכך את מראה הצלקת. אני לא מתבייש בצלקות. אני לא חושב שיש מה להתבייש בצלקות. זה הקעקוע שלא בחרתי, אבל הוא מראה משהו שכל עם ישראל רואה, אבל... אתה צריך להיות גאה בצלקות שלך. אני רוצה להגיד לך, לראות את הצלקות שלך ולהבין את הסיפור שלך ואת הסיפור של למה אנחנו פה יכולים לשבת באולפן ולקשקש שטויות, זה בזכות אנשים לא, הגבינה זה מאוד חשוב, שתדע. אני מאוד תומך בעניין הזה. אני רוצה להגיד לך שאני איתך לכל אורך הדרך. עכשיו, אני חייב לציין שאלון הגיע לנו במקור לטיפול בננו שומן בדילול שיער והקרחה. זאת אומרת, הסטרס הפציעתי שלו, גרם לו לרמות קורטיזול מאוד גבוהות שמשפיעות באופן ישיר על השיער, אנחנו רואים את זה מתחילת המלחמה בצורה קיצונית. רגע, ננו שומן יודע לטפל גם בהידלדלות שיער? אז זהו, אז ננו שומן, בגלל שזה מדובר בכמות תאי גזע מטורפת, שיודעת לעשות הרבה מאוד דברים, אנחנו יכולים להשתמש בה לדרכים שונות. אז קודם כל טיפול בצלקות, זה כבר דיברנו, כשאנחנו מזריקים את זה לקרקפת, זה יודע לחדש שיער שבר מיניטוריזציה כתוצאה מהקרחה אנדרוגנית, גברית ונשית, אצל נשים זה נותן לנו תוצאות מדהימות, וכמובן בטלוג'ן אפלובי, מה שאלון חווה, נשירת שיער אסטרוסוגנית. אתה הסברת לי מאחורי הקלעים, למה לפני התואר שלך יש גם את ראשי התיבות KOL. כן. אולי כדאי שתסביר גם לצופים שלנו, כי אני שומע אותך מדבר ואני מבין למה. KOL זה Key Opinion Leader, זה רופא שמוביל דעה בתחום שלו, ואני מתעסק הרבה מאוד ברפואה רגנרטיבית, וזה תחום העיסוק שלי. אני KOL של חברת סלע מדיקל, שהביאה את הספי ליין, את אותה ערכה שהיא פשוט גאונית בעיניי. שמע, כיף לי להקשיב לך מדבר, אתה יודע, אני שומע פה לא מעט אירועים אסתטיים ועל כל מיני טכניקות. קודם כל, שמעתי פה על טכניקה שלא שמעתי מעולם, ושנית, נשמע שיש על מי לסמוך. אתה בהחלט יודע על מה אתה מדבר. מגיע להם את הכל. אני יכול להגיד משהו אחרון רק? בוודאי. זה לא היה טיפול רפואי מה שעשינו, כי אני הכרתי את דוקטור אלון ואת בן זוגו איתי, במקרה דרך חברה משותפת, וזה כיף לראות שיש אנשים טובים באמצע הדרך, שהם עושים הכל בהתנדבות מלאה, וגם הם כבר עוזרים לעוד חבר שלי שגם נפצע מאוד קשה במלחמה, והלוואי שיהיה עוד אנשים כאלה שיעזרו לנו, לחבר'ה הפצועים שצריכים את העזרה הזו. זה מדהים, כי אם לא הייתם פה ביחד, ואני ראיתי אותך גם שאתה נכנס עם העזרה של המקל להליכה שלך, לא רואה עליך כלום. זאת אומרת, אתה לא נראה כאחד שעבר באמת את הדבר הנורא הזה שעברת, ורק אחרי שמפנים את תשומת הלב, ואני דווקא רוצה, אלון, שתיקח את זה לכל כך הרבה פצועים שנמצאים בבית, אם זה נפש, ואם זה סימנים שאנחנו רואים מעל הגוף, שלפעמים אנחנו נוטים לשפוט מהר, ותיתן לנו את הכלל אצבע איך להתנהג לאותם אנשים. אז אני אומר את האמת בהרבה מקומות, אני נותן את הדוגמה הכי פשוטה. אתה, לדוגמה, בפקק בכביש, תחשוב שעכשיו אם מישהו מצפצף לך מאחורה ומקלל אותך, אתה לא יודע אם עבר עליו משהו, אם הוא נפצע במלחמה והוא פוסט-טראומטי מאוד קשה, שעכשיו הוא בדרך אולי לסיים את חייו, או אם הוא אבא שכול, או שזה מישהי שהבן זוג שלה נהרג לפני שבועיים. אז לחשוב קצת, טיפה לפני, שאולי הבן אדם שכועס עליך, זה לא בהכרח ספציפית אליך, ולגלות קצת יותר רגישות. וזה לדעתי... ככה יהיה לנו הרבה יותר טוב במדינה. אלון הינדי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. דוקטור אלון שניידר, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה לך, אלון. 13